כן, הנופים המושלגים האלו של לבנסקו בבולגריה נראים כאילו נלקחו מחלום, אבל בימים האחרונים מגיעה לכאן משלחת שאחד הדברים שמאחדים את חבריה לצד השתייכותם לשכבה המובחרת ביותר בחברה הישראלית זה דווקא הסיוט המשותף שהם עברו, נפילת בן או בת משפחה במסגרת השירות הצבאי. עמותת אור למשפחות ויושבת ראש העמותה עירית אורן גונדרס, העמותה הזו הטיסה לכאן זוגות, אבות ובנים, אמהות ובנות, כולם איבדו בן או בת, אח או אחות במסגרת השירות הצבאי. כולם הגיעו לכאן לבולגריה בכדי לעשות את מה שנראה לנו כדבר כל כך מובן מאליו, לצאת לחופש. לא צריך לדבר על הכאב. הכאב מביט בך מעבר לעדשת העין הדומעת. אבל העוצמה כאן היא של היחד. העוצמה כאן זה של החיים. אשרינו שמעבר לכאב, מעבר. אני חושבת שהגשם כאן זה גשמי ברכה. זו הפעם השלישית שאני באופן האישי מצטרף אל המסעות שמארגנת העמותה הזו למשפחות, ואני חייב להגיד שבכל פעם אני נפעם מחדש לא רק מהאנרגיות, אלא גם מהשמחה ומסיפורי הגבורה המרגשים של הטובים מבנינו ובנותינו שאיבדנו. אני לא יודעת אם הייתי עושה את זה מתישהו, אבל בגלל שנחמן כל כך רצה לעשות את זה והייתה לי הזדמנות, אז הגעתי לכאן עם הבת הבכורה שלי, גם זמן איכות איתה, שאת יודעת, לא היה לנו הרבה זמן, לא הייתה לנו הזדמנות לשבת ככה ולהיות ככה ברצף של ימים וזה שהיא פה מכירה אחים שכולים והיא רואה שהיא לא לבד במערכה. הדמויות האלו מלוות את כולנו כאן, אבל גם דמויות אחרות, בני המשפחה שנמצאים פה פיזית בבולגריה, הבחירה לצווי תורים, לאחים, היא מלאכת מחשבת של העמותה הזו, עומדת בבסיס הרצון שלה לבחור בחיים. זה כבר החלטה, כי יש תופעה בשכול של אנשים שאיך אומרים, לא בא להם לצאת מהבית. אז אלה שמי שהחליט לבוא לפה כבר העביר מסר חד משמעי שהוא משתדל לבחור בחיים. כשאני מסתכל מסביב, אני רואה אנשים שהחיים שלהם לא נעצרים, כמו שקורה לא מעט בשכול, שהחיים שלהם הם ממשיכים, שהם מחפשים את ההנאות שבחיים, שהם לא מתמסכנים, הם לא בוחרים להיות מסכנים ושירחמו עליהם. וזה דבר אדיר, הדבר הזה, כי נתקלתי בכל כך הרבה מקרים הפוכים. אנחנו יוצאים עם אור למשפחות, לעלות להרים הקרים והקפואים של בנסקו, לעשות צצים, החבר'ה. מדברים גם על השכול, גם על השמחה, לומדים איך להמשיך, לרדת למטה, לעלות חזרה למעלה, ובעיקר גם איך לעצור, בסקי חשוב לדעת איך לעצור. אני חושב שהחוויה שלנו בדבר הזה היא שונה, כי אחים לוקחים את זה קצת שונה מהורים, ודווקא החיבור הזה של טיול משותף, של הורה ובן ביחד, שכל אחד חווה את זה בצורה קצת אחרת, גם ביום יום בשגרה וגם ברגעים כאלה שהם קצת יותר מיוחדים. אז השילוב הזה הוא יוצר רק חיבור עוד יותר חזק. וזהו, ואם אפשר לערבב בזה גם שלג וגלישה, אז מבורך. אז לצד החוויות, הסקי, השלג, האוכל, החוויות, הביחד, המשפחות שהגיעו לכאן כבשו מדינה נוספת, אליה הביאו גם, בין אם רצו ובין אם לא, עדות מטלטלת על כוחו של עם ישראל, עוצמת וגבורת הנופלים והנופלות, אבל גם עדות על אלו שנשארו בחיים, על אלו שבוחרים בחיים. עד כאן מבנסקו בולגריה.